תודה רבה. בוקר טוב. אני אתחיל דווקא מהציפייה שלי. הציפייה שלי זה לקבל רשימה מדהימה של אקשן אייטמס, של ציפיות מעשיות שלכם מאיתנו לחולל סביבה שתעודד חדשנות. בסדר, זה מה, אני רוצה לקבל מכם בסוף דברים, לא מעניין אותי כל כך תיאוריות והכל. קראתי את המחקר, המחקר הוא מעולה. המחקר הוא מעולה, בשונה מהרבה מחקרים. תכף אני אגיד גם למה, אני חושב שהוא מעולה. היו בו כמה תכונות טובות, אבל חדשנות זה כמו פסטה. אתה לא יכול לדחוף פסטה. אתה לא יכול. כמה שתנסה, הוא מתכווצ'ץ' לך. מה אתה כן יכול? אתה יכול ליצור את הסביבה שתגביר סיכוי שיקרה חדשנות, כי חדשנות היא דבר כאוטי, היא דבר שקורה מאינטראקציות, היא דבר שקורה בסביבה מתאימה, ובסוף אני צריך ללכת הביתה, למשרד, ולבנות תוכנית פעולה. אני משוכנע שבברין פאוור המשותף פה יש כמה רעיונות משני משחק. או אינקרמנטליים, גם אינקרמנטלי זה טוב, אבל עוד יותר טוב אם יהיו פה רעיונות משני משחק. אני אתן דוגמה אחת לרעיון משני משחק. שמעתי אתמול, הייתי בשיחה כזאת עם מנהיגי יהדות העולם, כשהיעד שלנו היה איך אנחנו מחזקים את הזיקה. כי תכלס אין לנו המון קשר ליהדות העולם. לא כל כך מעניין את הישראלי המצוי מה קורה לסמנתה באומאה נברסקה, למרות שהיא יהודיה. ניסינו לחשוב, והיה את כל הדברים הרגילים, נשלח שליחים, בבבבבב. ופתאום עלה רעיון, אני לא אומר עכשיו אם הוא טוב או רע, אבל הוא מעניין. הרעיון היה שכל יהדות העולם תשתתף בבחירת נשיא המדינה. לא ראש הממשלה, כי זה נשיא המדינה. וואלה, זה רעיון מעניין. זה רעיון שמצית את הדמיון. עכשיו אני מתחיל מחקר בעניין הזה, מה היה באמת קורה? מה רע? אין פה איזה סכנה, אין פה את ההיבט של מה פתאום הם יגידו לנו לצאת למלחמות והכל. זה סוג הרעיונות של וואו. ואנחנו צריכים את זה. עכשיו, אני כן רוצה מאוד בתמצית להציג לכם את התפיסה שלי, את החזון, מילה מאוד גדולה, חזון, למדינת ישראל. ו-how it ties in, איך זה מתחבר לכלכלה. כמה לקחים שיש לי מהחיים הקודמים בהייטק, בסיוטו, בסולוטו, ומה רלוונטי למגזר הציבורי ומה לא, וניקח את זה משם. אבל באמת, מבחינתי, יש ערך גדול אם יצאו מפה תובנות שמשליחות גם עליכם, אבל גם עלינו. ויש לנו יכולת עבודה במשרד, יש לי משרד עם אנשים מדהימים, וזה הפתיע אותי. באתי עם פרג'דיס מאוד מאוד שלילי למגזר הציבורי, ומה לעשות? צמרת המשרד הם פה, ינון, עמית, מיכל, אנשים, אבי חסון, אנשים תותחים, ואנחנו מזיזים דברים מהר, באופן מפתיע, מזיזים דברים מהר. אני לא מקבל את התירוץ הזה, בירוקרטיה, יש בירוקרטיה, זה נכון, אבל הם הוכיחו פעם אחרי פעם בשמונה חודשים האחרונים שאנחנו יודעים לזוז. מה החזון? רקע. אנחנו, ישראל היא תקועה בשכונה שהתחילה בסערה לפני בערך שנתיים, סערת האביב הערבי, החורף האסלאמי, תקראו לזה מה שאתם רוצים. אין לנו שליטה על הסערה הזאת מפקיסטן ועד איראן, מלוב ועד תימן. It's here to stay. מי שחושב שזה הולך להתעדות עוד שנה, שנתיים, אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שזה יכול להיות פה עוד 10 שנים, עוד 50 שנה וגם עוד 100 שנה. קבועי הזמן בעולם התרבות האסלאמית הם על פני מאות שנים. אז זה נתון, אז יש פה סערה. ישראל היא מגדלור בסערה. זה החזון. ישראל כמגדלור בסערה. מה אני מתכוון? מגדלור, פעם אחת, יש לו יסודות מאוד מוצקים. יש לנו ביטחון, מערכת ביטחון מאוד חזקה. יש לנו כלכלה חזקה, אנחנו צריכים לחזק אותה. יש לנו גם חיבור היסטורי ומורשת יהודית שהולכת אלפי שנים אחורנית, וגם זה חלק מהיסודות שמחזיקים אותנו פה, כי בלי היסוד הזה נעוף ברוח החזקה הבאה.
כי יותר כיף לגור בפרף באוסטרליה, שם הספורט מים לא רע בפרף באוסטרליה. אז זה פעם אחת. אבל מגדלור זה לא רק יסודות חזקים ועמידה חזקה, הלמעלה של המגדלור מקרין אור, עושה טוב. אני חושב שהייעוד של מדינת ישראל, הייעוד של העם היהודי, זה תיקון עולם, לעשות טוב, to do good. והיסטורית יש לנו בגנים את הבג הזה שאנחנו כל הזמן רוצים לשנות. מי אברהם אבינו שהסתובב, אמר, הפסלים הזה לא נראה לי, והוא שינה את ההיסטוריה למונותואיזם שמלווה אותנו עד היום. דרך משנה אחר, לא תמיד זה לטוב, קארל מרקס ראה את הכלכלה, אמר, והוא שינה את העולם, במקרה הזה לרעה, לא אמרתי שתמיד אנחנו צודקים, אבל יש את הגן הזה, ואיינשטיין ופרויד וכו'. יש לנו את הגן הזה, שהוא עמוק בתוכנו. אספר לכם סיפור. לפני 3 שבועות הייתי בהודו. אני אובססיבי על הודו וסין. אני חושב שצריך להפנות מבטים מזרחה, סוגר נציגויות במערב אירופה, פותח אותם במזרח. הייתי בחוות מודל של מדינת ישראל, במקום שנקרא קרנל, באמצע שום מקום בהודו, באמת באמצע שום מקום, שעתיים נסיעה מדלי. אנחנו שמה מכשירים כל שנה 20,000 חקלאים הודים, מדריכים אותם איך להשתמש במתודולוגיות חקלאיות מתקדמות, ומוכרים להם, by the way, גם מוצרים ישראלים. זה השילוב הכי טוב, do well and do good. מרוויחים כסף, נטפים, גניגר, כל הדברים האלה, אבל תקשיבו מה למדתי. היה שם דוקטור, PhD, הודי, ששמו דוקטור ידיו, חמוד כזה, הוא מספר לי, עד לפני 2 שנים, על מטר רבוע ייצרנו קילוגרם אחד של מלפפונים. היום, אחרי 2 שנים של עבודה עם המתודולוגיות שלכם, החקלאי הממוצע מייצר 10 קילו מלפפונים במטר רבוע בשנה. זה מדינת ישראל. זה עתיד מדינת ישראל. זה הנרטיב. כשאומרים מדינת ישראל, לא יגידו קונפליקטים, כי הקונפליקטים are here to stay, יגידו מלפפונים. זה העתיד. דמיינו שלא היו לנו רק 10 חוות חקלאיות כאלה בהודו, אלא 800, ובסין ובאפריקה, עם טכנולוגיות המים, עם טכנולוגיות הרפואה, ואנחנו מרימים את המדינה. עכשיו אני אגיד לכם, יש איזה שינוי בנרטיב, פשוט אתם לא מבינים איזה עלייה לרגל יש אלינו בנוגע לחדשנות. כי כל העולם תקוע בצמיחה, בעיית פריון, כולם רוצים לבוא לראות את הנס הישראלי. אני מאוד מסכים שיש פה פער בין הדימוי לבין המציאות, בוא ננצל את זה. ככה זה בסטארט-אפים, אתה תמיד מוכר קדימה, ואז סוגר את הפער, זה בסדר. אף סטארט-אפ לא יכול להצליח אם הוא לא מוכר קדימה, בסדר? מילה יפה, מוכר קדימה. אבל אתם מבינים מה אני מתכוון. החזון צריך תמיד להיות זיג אחד קדימה, כולל על הפאורפוינט של המחירה, ואז אתה, או הלקוח אומר, כן, מהר, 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 עכשיו לסגור את הפער ולעמוד בזה. יש 2 נרטיבים מתחרים במדינת ישראל, האם אנחנו מדינת הקונפליקט או מדינת האור לגויים, המגדלור בסערה. עכשיו, יש פה מחלוקת, אין לי ספק ש-90% מהאנשים פה, שיושבים פה בחדר חושבים מדינית שונה ממני. מבין את זה? אפשר לברבר על זה עוד המון שעות, את זה אנחנו עושים כבר 45 שנה בהמון הצלחה. אבל ככה או ככה נסכים, תסכימו איתי, גם אם נלך לשיטתכם, פוף, כל הבעיות בסביבה האסטרטגית שלנו לא הולכים להשתנות. איראן לא תפסיק לדהור, ופקיסטן, וזה לא, בסדר, אז נהיה עם קצת צניות בעניין הזה. אז נסכים לא להסכים על הצד המדיני, אבל לכל הדעות זה מהות מדינת ישראל. עכשיו, כמה דברים על חדשנות. קודם כל, בעיניי חדשנות בסוף זה התובנה, האקשן, והתעוזה להסתכל בגדול. כלומר, אין אחד פה בחדר שכשהיה את גל התינוקות שהושארו באוטו בקיץ ומתו,
אז כולנו אמרנו, חייבים לפתח איזה מחזיק מפתחות שיצלצל, אם אתה מתרחק 4 מטר, כולה. אבל מי עשה עם זה משהו? אז רעיונות טובים יש לכולם, בכל העולם. יכול להיות שיש פה אחוז רעיונות טובים יותר גדול, אבל זה לא שווה כלום אם זה לא מתורגן למעשה. ואברהם אבינו לא נשאר עם התובנה, אלא הוא הלך וריסק את את האלילים. וכנ"ל איינשטיין, וכנ"ל הרצל, הם לא נשארו עם התובנה. תובנות זה בזול. בטעות חושבים שהרעיון זה המרכז. הרעיון זה לא המרכז. יש מיליון רעיונות מדהימים, התרגום למעשה הוא המרכז. מה אנחנו צריכים כדי לייצר חדשנות, ומה אני מיישם במשרד שלי, וככה. קודם כל, חדשנות זה מיינד פריים. כל היום, וזה מה שאהבתי במחקר, כל היום לשאול מה אם. אני קם בבוקר, כל בוקר מציק לאנשי המשרד, מה אם היינו עושים ככה וככה וככה? למה לא? עכשיו תסבירו לי למה לא. ובמחקר הזה הבאתם כמה דוגמאות, קראתי את זה במטוס, לא היה סרט לראות, אז קראתי את המחקר, כל הזמן אמרתם, מה אם אותו תל אביבי יושב במגדל ומגיע אליו מזלת עם הזה, וזאת הדרך, כל היום מה אם. ואיך מחזקים את המיינד פריים? אומרים כן. ינון שיושב פה מולי, הוא בא אליי מעט לעט עם רעיונות, אני חושב שיותר פעמים מלא, אני אומר לך כן. כן, go for it. עכשיו תעשה את זה. הכדור אצלך, עכשיו זה, רשמתי את זה, עכשיו אתה צריך, אל תזריקו רעיונות וזה. זאת אומרת, בואו לא ננתח דברים למוות, וזה מתחבר עם המרכיב השני, וזה ניסוי ותהייה. חדשנות זה כמו אבולוציה והברירה הטבעית. אתה חייב כל הזמן לנסות, אם זה לא מוצלח, תהרוג את זה, אם זה מוצלח, תפתח את זה. כל הזמן. אחרת, עכשיו עשינו כמה ניסויים שהצליחו, כמה שלא, עכשיו אני אתאר לכם, אבל כל הזמן את העניין הזה, וגם סלחנות על כישלונות. זאת אומרת, אם יצאנו ליוזמה יצירתית וחדשנית ולא הצליח, לא נורא, הלאה, הלאה, הלאה. דבר שלישי, אנשים מעולים, ואני אומר, אצלי במשרד גיליתי אנשים מעולים, להפתעתי. ואני אומר לכם עוד פעם פה, טעיתי, אני מכה על חטא, חשבתי, לא יכול להיות שבמגזר הציבורי יש אנשים מעולים, ויש אנשים מעולים. אגב, לא רק אצלי במשרד, גם יש עוד כיס של מצוינות, אני אגיד משהו סופר לא פופולרית, אבל נערי האוצר המושמצים, השכם לערב, הם מדהימים. יש לי מחלוקות איתם הרבה פעמים, by and large זה נכס אסטרטגי לעם ישראל שהם קיימים, כי הם עם הסתכלות עניינית, לפעמים הם טועים, לפעמים לא כמו כולנו, אבל אין להם את ההסתכלות העסקנית או וברוך השם הם שם, כי הם מימד קבוע שמלווה אותנו פוליטיקאים שמתחלפים. עוד דבר בחדשנות זה לנסות להסתכל מהסוף להתחלה, לצייר חזון מאוד פרקטי ואז לגלגל אחורה, אני תכף מגיעים אליו. ציירתי פה חזון פרקטי, המגדלור בסערה. אנחנו צריכים לייצא חדשנות. עוד דבר, ידע, פיזור ידע. פעם היה מושג שידע זה כוח, אתה שומר, פה אני מקבל עוד 3 דקות, זה החדשנות פה. פעם בפוליטיקה, בכלל פוליטיקה זה אנטיתזה להייטק, חבל על הזמן, זה משהו, בפוליטיקה, נניח מישהו בא אליך, אומר לך, שמעתי ש, אז אתה שואל אותו, איך אתה יודע? אני יודע. ככה, הבנתי, יש לי את המקורות, מה זה השטויות האלה? אני בחברות שלי וגם בסיעה, אני מפגיז בלי הרף, המצב האופטימלי זה שכל אחד ידע הכל, כמובן, ואז מתחילים האילוצים, הביטחוני, אבל בעיקרון צריך לפזר. אני הייתי שולח לחברה שלי כל חודש מייל על היעדים לחודש הבא עם הפדיחות שלי, כי לי לא היה מישהו מעליי, דירקטוריונים, כמו שאתם יודעים, זה לא בדיוק. אז רציתי לייצר מנגנון בושה עצמי עבורי, אם אנחנו לא מתקדמים ביעדים. אז פה הייתי כותב, לא עמדנו ביעד, לא בסדר, כי ככה וככה, ואני חושב שהמצב האופטימלי שכל אחד ידע כמה שיותר, כי דברים טובים קורים מכל מקום. הדברים המעשיים שכבר ריחלנו אצלנו,
אני חושב שבשיטת הממשל, קודם כל הברית של לפיד ושלי, זה חדשנות. כי הסכמנו פעם אחת אחרי המון המון שנים לשים בצד את המחלוקות הפוליטיות הרגילות, ואנחנו בולים רוק, אבל בסוף כן חותרים לדברים נכונים ולפעמים לא פופולריים. לא פופולרי לקצץ 40 מיליארד שקלים, עשינו את זה. נוגעים בנושא הגיוס החרדים, שילוב החרדים, יש לי מחלוקות עם לפיד על מה המשקל, אני חושב שהעבודה הרבה יותר חשוב מהשירות, זה בסדר, אבל בסוף זה חדשנות. אנשים חושבים שהפייסבוק שלי והסרטונים זה גימיק. זה לא גימיק. It's here to stay. אני אתן לכם דוגמה מלפני שבועיים. מנכ״ל מכון התקנים, שהוא דני גולדשטיין, שהוא גם חדשן לא קטן, תיאר לי כמה שיפורים יש במכון התקנים. אז אמרתי, אוקיי, שמעתי. בוא נשאל את הציבור. העליתי פוסט. מה דעתכם על מכון התקנים? קיבלנו איזה 2,000 הערות, אבל לא בשביל לתת לו בראש, אלא אמרתי, אוקיי, דני, בוא נעבור. הוא הושיב את החבר'ה שלו על ההערות, וסוגר את הפערים, ובמכון התקנים אני אומר לכם, יש בשורה גדולה. אגב, אני אגלה לכם היסטוריה מיום ראשון הזה, חדשנות. בפעם הראשונה בתלדות מדינת ישראל, ייצרנו אמנת שירות כלפי הצרכן עם כנס. אם מכון התקנים לא מנפיק אישור הצרה על תקן בכניסה למדינה על מוצרים תוך 16 שעות, אנחנו מבטרים על כל האגרה. זהו, זה בתוקף, זה לא יהיה. עכשיו אני קורא לכל משרדי הממשלה, בואו נתחיל את זה. בואו נתחיל אמנות. למה אנחנו לא מחויבים ל-SLA'ים? למה? למה לכולם מותר זה? אני צריך לשרת אתכם, אני צריך לשלם לכם כנס אם אני לא עומד בזה. אז עכשיו הנחיתי את מנכ״ל המשרד, גם בדתות וגם בכלכלה, לאתר עוד 3 מוקדים כבר עם צרכנים ממש, אולי מעונות, אולי שירותי נישואים, לא יודע מה, תאתרו ונתחיל להפיץ את הדבר הזה. אנחנו צריכים לתת שירות לאזרח. דבר אחרון, אתה יודע מה, אנחנו נעצור פה כי אני רוצה להספיק לשמוע מכם, אבל ציירתי לכם את החזון, החזון זה מגדלור בסערה, ציירתי לכם את העקרונות שלאורם אני חושב שאנחנו יכולים לייצר אווירה לפסטה לסגסג, כי אי אפשר, אפשר לכתוב את כל החוקים בעולם, יש חוק אחד שאי אפשר לכתוב, חובה עליך ליזום, חובה עליך לחדש, אין כזה חוק בספר החוקים, כי זה לא יעבוד, אבל את העקרונות שיכולים לחולל, ואני אשמח לשמוע מכם את ה-to-do list עבורנו. תודה רבה.